ואזרחי מדינת ישראל, אנו, הצוות האווירובטי של חיל האוויר, שמחים ונרגשים להופיע בפניכם היום. מאחלים לכם חג עצמאות שמח. קובעת מה שהיה הרי נחתם מזמן, זה הרגע בו טביעת האצבע תשאיר מחר את החותם. בקצה הרכס הגבוה נחשף עוד רכס מעליו, כדי לתת למעיה לנבוע הכי בסלע כבר עכשיו. לעצור חזק עיניים ואז לפתוח בעוצמה, להביט אל השמיים ולקחת נשימה. מעל ענן אין גשם, מעבר כל ישנה דממה. מעל ומעבר באוויר ועל האדמה. כשתכוון ותנסה לגעת באותו יד שסומן, אל תוותר, כוון למעלה, אל תסתום את הגולל. אז כי עכשיו נסה לשמוע כל הציפוק וההצלחה, זה הרצון לא המקצוע.